נזכיר בקצרה את מה שלמדנו עד עכשיו, שאנחנו יודעים שהסיפורים של רבנו זה משלים ורמזים לעניינים רוחניים עמוקים מאוד, ורבנו מספר בסיפור על בן ובת שהלכו לאיבוד ביער, שזה מרמז על כלל נשמות ישראל, על כל אחד מאיתנו, שבעולם הזה אנחנו בבחינת הולכים לאיבוד, כי חסר לנו הבנות, עצות והסתכלות נכונה על הדברים, שזה נקרא אבדות של האדם, זה חלקי נשמתו של האדם שעבודים ממנו, ולכן האדם לא רואה את האמת, קשה לו לראות את האמת. ובאמת, כתוב את זה הרבה בספרים הקדושים, ובאמת בכוח עצמנו אנחנו באמת לא יכולים לדעת את האמת, כי העולם הזה מבלבל מאוד. רבנו אומר בלשון הזאת, העולם מטעה מאוד, העולם, האדם מאוד יכול לטעות פה בעולם הזה בדרכים הנכונות, ואז כשהם צעקו בכו, שזה גילוי הרצונות של האדם, שאדם רוצה את האמת, כי ברגע שאדם רוצה את האמת, הקדוש ברוך הוא מסייע לו, כי זה כלל, מה שהגמרא אומרת, בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו, לא בדרך שאדם הולך מוליכים אותו, אלא בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. והזכרנו את זה בעבר, מה שרבנו האר"י כותב, שברגע שאדם עבר עבירה, אז הוא כבר לא יכול לחזור בתשובה. הוא לא יכול לחזור בתשובה בכוחות עצמו, הוא צריך סיוע. אנחנו לא יכולים לחזור בתשובה, אנחנו יכולים לרצות לחזור בתשובה. ואז מסייעים לנו, וזה נקרא ההארה והכוח של הצדיקים, הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, שהם מאירים לנו את הדרך. וזה מה שרבנו אומר, שהיה באים אצלהם הקפצנים, כל אחד מהשבעה קפצנים, זה צדיקים גדולים מאוד, שמבחינת שבעת הרועים, זה נקרא צדיקי יחידי הדורות, והתפקיד שלהם, העניין שלהם, התיקון שלהם בעולם, זה לעזור לנו לחזור בתשובה. כי לכל אדם יש תפקיד, לכל אדם יש בעולם תפקיד, יש צדיקים שהתפקיד שלהם זה לעזור לנו, לחזור בתשובה. אז היום שאל אותי מישהו, אומר, הרי כל נשמה יהודית צריכה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, וזה תכלית הבריאה, זה אמונת הייחוד, שהקדוש ברוך הוא מתחבר ומשפיע לכל נשמה ונשמה. אז מה התפקיד של הצדיק? אנחנו נגיד את זה בקצרה, כי זה יסוד מאוד מאוד עמוק. יש פה, מסתתר פה, מאחורי הדברים, יסוד מאוד עמוק. אמנם זה נכון שהקדוש ברוך הוא אין סוף, וכל אחד מאיתנו צריך להתחבר איתו, וזה התכלית. זה התכלית, ובאמת מה שהנשמה שלנו בפנימיות באמת רוצה ומשתוקקת, זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אבל צריך לדעת שזה יסוד נכון, אבל יש עוד יסוד אחד, שזה כותב אחד מגדולי המקובלים לפני 150 שנה בערך, מהלשם שבו והחלמה. אז הוא כותב שאומנם התכלית של נשמות ישראל זה להתקרב לקדוש ברוך הוא, להידבק בקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו צריכים לדעת עוד דבר, שהקדוש ברוך הוא ברא עולם עם חוקים ועם כללים איך להידבק בו. אנחנו לא יכולים לקבוע את הכללים או את הדרכים, את העצות איך להידבק בקדוש ברוך הוא. לקדוש ברוך הוא יש את הכללים, הוא קבע כללים, ואנחנו לא יכולים לשנות אותם. זה, אם אדם ירצה להמשיך את קדושת יום שבת ביום חמישי, יש לו התעוררות של, יש לו התעוררות של דבקות ביום חמישי, ואז הוא יגיד, אני מרגיש שערת שבת, אז הוא יבוא בליל שישי, ביום חמישי בלילה, יתחיל לעשות קידוש ואת כל הזמירות של השבת, ויעשה סעודת שבת, מה נגיד לו? הכל לבטלה, ברכות לבטלה. מדוע? מדוע אמר, אבל אני מרגיש את השבת, אני מרגיש דבקות, אני מרגיש קדושה של שבת. הסיבה היא, כי הקדוש ברוך הוא קבע שיום שביעי יהיה יום שבת, ולא יום חמישי יהיה יום שבת. זה הדוגמה הזאת היא לא על עצמה באה ללמד, אלא על הכלל באה ללמד. הכוונה היא באה ללמד שיש כללים ברורים ויסודות שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא קבע את הכללים האלה, ואם אנחנו לא נדע את הכללים האלה, אנחנו באמת לא יכולים להידבק בו באמת. זה יהיה טעות. מדוע? כי זה נכון שהעיקר זה שהלב היהודי ירגיש את האור אין סוף. אבל כדי שהלב היהודי, אנחנו, נוכל להרגיש בתוכנו את הקשר, את הקרבה לקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לדעת את הכללים שהוא קבע בבריאה. ואיך אנחנו יכולים לדעת, מאיפה אדם יכול לדעת את הכללים של הקדוש ברוך הוא? זה התורה והצדיקים מגלים לנו את הדברים האלה. התורה והצדיקים מגלים לנו את הכללים שהקדוש ברוך הוא
ברא בהם את הבריאה, ועל ידם אנחנו יכולים להתקרב אליו. ואחד, אחד הכללים הגדולים, ויש בזה נקודות מאוד מאוד עמוקות, למה זה כך, אבל אחד הכללים הגדולים, שעכשיו אנחנו גם לומדים את זה בפרשיות השבוע בספר שמות, שהקדוש ברוך הוא קבע, שהקדוש ברוך הוא קבע בבריאה, אחד מסדרי ההנהגה היסודיים ביותר, זה נקרא הנהגת הצדיק. מה זה הנהגת הצדיק? הנהגת הצדיק זה שהקדוש ברוך הוא ממשיך שפע, הוא ממשיך גילוי, תורה, דת, חיות, קדושה, ואירורי תשובה, ורצונות, וכיסופים, והקדוש ברוך הוא כל יכול, הוא לא צריך אף אחד כדי להשפיע לנו. אבל הקדוש ברוך הוא כל, מה, איך שהוא רוצה, הוא היה משפיע לנו, ואיך שהוא רוצה, הוא יכול להניג את העולם. שלא לא יבצר ממנו שום דבר, אין שום דבר נמנע מהקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא קבע חוקים וסדרים מסוימים, והעולם פועל לפי החוקים והסדרים האלה. ואחד החוקים והסדרים של כל סדר בריאת העולם זה, שהשפע האלוקי עובר דרך נשמת הצדיק. ואנחנו רואים את זה בפרשת השבוע, בפרשיות האלה. ניקח את, לדוגמה את היסוד של עם ישראל, מתן תורה. מתן תורה. איך הגמרא אומרת, איך היה מתן תורה? איך עם ישראל למד תורה? הלימוד הראשון של התורה, שעם ישראל למדו. משה רבנו עלה להר סיני, 40 יום ו-40 לילה, למד תורה עם הקדוש ברוך הוא. לאחר מכן הוא ירד. לא משנה, עד היה חד, ועוד פעם הוא עלה. ירד. בסופו של דבר, אחרי פעמיים 40 יום ירד, עם כל התורה. ירד. אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, משה קרא לאהרון, ולבניו של אהרון ולימד אותם. לאחר מכן הוא צירף את הסקנים, ואחר כך הוא צירף את כלל עם ישראל. ויש סדר שלם איך הוא לימד אותם תורה. דבר שלקח זמן, וכל הלכה וכל דבר תורה, משה רבנו היה עושה את הסדר הזה, קודם לאהרון ולבניו, אחר כך עם גם הסקנים, ואחר כך כלל עם ישראל. לכאורה יש פה משהו שנראה מאוד מאוד מסורבל. בסופו של דבר, עברה חצי שנה. כל אחד יש לו איזה תורה, יש לו איזה דת שהוא קיבל אחרי כל המהלך הזה. הקדוש ברוך הוא היה יכול בשנייה אחת להביא את כל עם ישראל בדיוק למקום הזה, לכל יהודי ויהודי, להשפיע לו ישירות. מה שרובן הגיע אחרי חצי שנה, הקדוש ברוך הוא היה במתן תורה, יכול להביא אותו בדיוק למצב הזה. רובן צריך להשיג כך וכך בתורה, תשפיע לו את ההשפעה הזאת. ואותו דבר לקבל כל יהודי. מפה אנחנו רואים שזה לא היה כך. אליך היה סדר קבלת התורה. סדר קבלת התורה, אנחנו רואים סדר, אנחנו רואים שיש סדר בקבלת התורה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, עלה אל הר סיני, ו-40 יום 40 לילה לימד אותו את כל התורה. משה יורד ומלמד גם כן את התורה, לפי סדר. מלמד התחלה את אהרון ואת בניו, אחר כך את הסקנים, מוסיף את הסקנים, אחר כך את כלל עם ישראל. כל זה, כתוב איזה הרבה בספרים הקדושים, כל זה למה? כי יש סדרים איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אדם רוצה לדעת מה הקדוש ברוך הוא אומר, התורה זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. אדם רוצה לדעת, הוא חייב ללכת למשה רבנו. כי הקדוש ברוך הוא קבע, ויש איזה סיבות מאוד עמוקות למה הוא קבע את זה, אבל הקדוש ברוך הוא קבע, אני מוסר את התורה למשה רבנו, משה רבנו הולך ומוסר לכם. וזה נקרא הסדר של הצדיק, שכל ההשפעות וכל הדעת שיורדת לעולם, זה חייב לעבור דרך נשמת הצדיק. וזה הסוד של הקפצנים ושל הלחם. הקפצנים, השבעה קפצנים, זה בחינת שבעת הרועים. שבעת הרועים זה צדיקי יחידי הדורות שמנהיגים את עם ישראל, ממשיכים אליהם את השפע, את השפע מהקדוש ברוך הוא, וכיוון שהעולם מתחדש, והתורה מתחדשת בכל דור ודור, לכן אנחנו כל הזמן צריכים צדיקים שיגלו לנו, שיחדשו אצלנו את התורה שמתחדשת בדור הזה, ולא רק זה. מובא בספרים הקדושים, שבכל יום ויום יש התחדשות של התורה. כי מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה זה מעשה בראשית? בריאת העולם, והעולם נברא על פי התורה. אז כמו שיש בריאה חדשה בעולם, ואין יום דומה ליום אחר, זה הלשון ברבנו ארי אומר, כל יום ויום יש חידושים נפלאים ומופלאים מאוד בכל העולמות ובכל הבריאה, ואז כל ההנהגה משתנית. כדי שאנחנו נדע איך להתנהג נכון, איך לעבור את זה, לעבור את כל הניסיונות ואת כל הקשיים בצורה נכונה, זה העניין של הצדיק. זה העניין של הצדיק שהוא מגלה לנו את התורה. אומר רבי צדוק, בצדקת הצדיק, דבר נפלא מאוד, הוא שואל שאלה, אומר שבתפילה, שאדם לומד תורה, שאדם מתפלל תפילה בבוקר, היום זה שחרית.
אז השלב התפלל שחרית בבוקר, הוא ממשיך את כל השפע של התורה שלו, של הרוחניות והגשמיות שלו לכל היום. אז הוא אומר, למה כאדם עולה לגבול, ככה אומר, עולה לגבול האינסוף, וזה שורש עליון מאוד, ומשם הוא ממשיך את כל ההשפעות. אז הוא שואל שאלה, איך רבי שמעון בר יוחאי וחבריו היו פטורים מתפילה? כתוב בגמרא, הגמרא אומרת, שמי שתורתו אומנותו, כגון רשב"י וחבריו ותלמידיו, פטורים מתפילה. הוא אומר, אם בתפילה אדם משפיע את כל השפע, איך הוא יכול להיות פטור מתפילה? איך הוא ימשיך את השפע? אז אומר, רבי שמעון בר יוחאי למד את התורה בדיוק במקום שהתפילה מגיעה. זאת אומרת, יש מקום שזה בשורש העולמות, זה הצדיק שלומד, שמקבל את התורה משורש העולמות, במקום הזה התורה בתפילה זה כבר דבר אחד. זה כבר התקללות, אנחנו לא מבינים מה אנחנו אומרים, מדוע? כיוון שזה מקום רוחני כל כך גבוה, ששם, משם נמשך התורה, משם נמשך התפילה, כל השפע נמשך משם, ויש צדיקים, שזה רבי שמעון, ידוע שרבי שמעון בר יוחאי היה ניצוץ, משה רבנו. עלית על המרום שבית השבי. מה זה שבית השבי? שבי זה ראשי תיבות, שמעון בר יוחאי. ששורש נשמתו של, רבי שמעון בר יוחאי היא קשורה למשה רבנו. אז לכן הצדיקים האלה הם הקפצנים, הם השיבת הקפצנים, הם נותנים לנו לחם. הלחם שהם נותנים לנו לאכול זה הדעת, זה העצות, זה החיות שעוזרת לנו להבין וגם לדעת הלכה למעשה איך להתנהג בכל, בכל הניסיונות, בכל הערפל של, שמתחדש כל יום ויום. אז לכן באו השבעה קפצנים אל הבן והבת, שזה נשמות ישראל, שעבודים ביער, עבודים בעולם הזה, נתנו להם לאכול מהלחם שלהם, והלחם זה התורה, זה העצות, זה הדת וזה החיות שהצדיקים משפיעים עליהם. זה, הרמז בעניין של הלחם. מוסיף לזה רבי נתן ואומר בליקוטי הלכות, ככל שהצדיק זוכה להשיג יותר, אז כמו שדיברנו על זה, יש לו לחם אחר. צריך לדעת, יש, לכן היום, כי כל מה שקורה בגשמיות זה בא ללמד אותנו לרוחניות. פעם היה שתי סוגים של, לחם, לחם לבן, לחם שחור, זה הכל, זה מה שהיה פעם. היום מגיעים למדף של הלחם, רואים 15, במדף הראשון 15 סוגי לחמים, וזה בחנות מכולת פשוטה. הולכים לצרכניות, הולכים בכלל לחנויות של לחם, אז אתה כבר לא, למה? כי יש הרבה מיני דעת יורדים לעולם, הרבה לחמים, הרבה צדיקים יש, הרבה מיני לחמים יש, שכל צדיק וצדיק לפי עבודתו ממשיך את הדעת שלו, עושה, יש לו את המאפייה שלו, הוא ממשיך את הלחם שלו. אז אומר, רבי נתן, שככל, שהצדיק זוכה להמשיך ולגלות את התורה ממקום יותר גבוה, אז כל התיקונים שהתורה שלו ממשיכים ופועלים בעולם זה עניין אחר לגמרי. זאת אף על פי שאנחנו לא תמיד יכולים להבחין בזה, אבל לכן, אחר רבנו אומר שצריך לחפש ולבקש מאוד צדיק כזה שיכול לברר לנו את המדמה, שעל ידי התורה שלו, עצם הלימוד של התורה שלו עושה לנו בירורים עצומים בתוך הנשמה. יש בזה יסוד מאוד גדול בדבר הזה. והלחם של הצדיק האמת, זה אומר רבי נתן, זה הלחם שנמשך, זה לא בא מצד שהצדיק הוא אדם מאוד מאוד חכם, והוא למד הרבה תורה, ואז יש לו כזו חוכמה לסדר את כל הדברים ולהסביר לנו. אומר רבי נתן, אנחנו צריכים לדעת שהתורה של צדיקי אמת נמשך מרוח הקודש. זה גילויי אלוקות. זה ממש גילויים, שהאדם לא יכול לדעת אותם מצד עצמו. אלא אם כן הקדוש ברוך הוא מגלה את זה. ואנחנו ראים את זה בדורות קדמונים. רואים את זה, ואנחנו מסתכלים על התורה של, רבנו הארי, אז זה ודאי שזה לא, מוח אנושי. זה לא שכל אנושי יכל לדעת כאלה דברים. אלא נשמור צדיקים, אליהו הנביא, בחינת רוח הקודש, שהתגלו לרבנו הארי, והוא גילה לנו את כל, הדברים האלה. לכן התורה של הצדיק, זה הלחם של הצדיק, זה בחינת, זה רוח הקודש שורה בדבר הזה. ואז זה כולל את כל הנשמות ואת כל התיקונים, וככל שאנחנו אוכלים מהלחם, מקבלים מהתורה הזאת, אז רבנו אומר, האדם מתחיל לגדול בתוך היער. עדיין לא יוצאים מהיער, היער זה הצמצום והדין, הניסיונות והסתרת פנים, אבל צריך לדעת, צריך לעבור הרבה שנים את זה. עד שאפשר לצאת מהיער, אז זה לוקח שנים. אז כל פעם מקבלים עוד קצת מהלחם של הצדיק, לאט לאט הבן והבת הולכים וגדלים בתוך היער, זה מה שמתווסף דעת, רוחניות באדם, עד שבהמשך, כמו שנראה, אז הבן אומר שאפשר כבר לצאת מהיער, אז מתחילים לצאת מהיער, מכל ההסתרות. רק נזכיר בקצרה,
שבעניין של התורה והדת של הצדיק, יש שתי נקודות מאוד יסודיות שקיימות בתורה, אבל זה רק בתורה של צדיקים אמיתיים, של צדיקי אמת. זה גם בהמשך הסיפור וגם בליקוטי מוהר"ן רבנו מאוד מדגיש את הנקודה הזאת. דבר אחד, אנחנו עושים סיכום קצר של מה שדיברנו בשבוע שעבר. דבר ראשון, הזכרנו את זה, שיש שתי דרגות כלליות. יש הרבה דרגות בגילוי, בחוכמה ובדעת שמתגלה לאדם, אבל יש שתי מדרגות כלליות, שזה נקרא, יש לזה כמה לשונות, זה נקרא מוכין דבינה, ואחר כך יש למעלה מזה מוכין דחוכמה, בינה וחוכמה, או אמא ואבא. וכשמתגלה לנו רק המדרגה הראשונה, הגילוי של המדרגה הראשונה מתחילה לקרב אותנו לתורה ולמצוות, מעוררת באדם רצונות ללמוד תורה, לקיים את המצוות, אבל זה עדיין מאוד מאוד חסר. מדוע? כי תכלית כל התורה וכל המצוות זה להביא אותנו למוכין דאבא, למוכין דחוכמה. שמה זה מוכין דחוכמה? מוכין דחוכמה זה לא התקרבות למצוות, זה התקרבות לקדוש ברוך הוא. זה שני דברים, זה שני מהלכים. יש מהלך שאדם מרגיש אור, הוא מרגיש רצונות, כיסופים, להתקרב לתורה ולמצוות, ויש הערה שמקרבת את האדם אל הקדוש ברוך הוא. ואנחנו צריכים באמת את שניהם, אנחנו צריכים את שני הדברים. בלחם של הצדיק, בתורה של הצדיק, שני הדברים כלולים. כלולים גם הנקודה לקרב אותנו אל התורה ולמצוות, וגם לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. אומר רבנו, בנו אומר בליקוטי מוהר"ן, שהרבה פעמים יש צדיקים אמיתיים, אבל לא צדיקי האמת שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, הם יכולים לקרב אותנו לקיום התורה והמצוות, אבל הם לא יודעים ואין להם את הדרך לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. כי זה, רבנו מגלה שזה שכל חדש לגמרי. לקרב את האדם לקדוש ברוך הוא זה שכל חדש לגמרי. זה נקודה אחת. זה בלחם של הצדיק. נקודה נוספת זה שאחד מהמיני הסתרות הגדולים ביותר, שזה למעשה עיקר הגלות תלויה בדבר הזה, גם הכללית וגם הפרטית, היא שברגע שהיצרה רואה שאדם רוצה ללמוד תורה, שאדם רוצה להתחזק בתשובה, ואדם תקיף מאוד ברצונותיו ובדעתו בזה, היצר הרע לא יכול למנוע את זה מהאדם. ליצר הרע אין את הרשות למנוע את זה מהאדם. אבל מה, בכל אופן הוא לא מתייאש, כי הוא ברסלבר, אין שום יוש בעולם כלל אצל היצר הרע. ומה הוא עושה? אז אומר, רבנו מגלה את זה בהמשך הסיפור הזה, ואז רבנו אומר, היצר הרע עושה מסכים בין המוח ללב. אומר, אתה רוצה ללמוד תורה? טוב, אני לא יכול, כי יש לו גבול. אדם מאוד מחליט בתקיפות, בהחלטיות, אני, מה שלא יהיה, אני לומד תורה, אז יצא אומר, טוב, בסדר, אין מה לעשות, אז תלמד תורה. מה הוא עושה? היצר רוצה להפריד בין מה שאדם לומד, בין מה שאדם עושה, לבין הלב. מה הכוונה להפריד בין המוח ללב? שאדם לא ירגיש בלב את האור של הקדושה. כי כל מה שאנחנו לומדים תורה ומקיימים את המצוות, זה להאיר את האור של הקדושה בלב. להאיר את האור של הקדושה בלב, הכוונה היא להרגיש אהבה ויראת השם. להרגיש את הקשר עם הקדוש ברוך הוא גם בלב. כי ברגע שאנחנו לא מרגישים את הקשר עם הקדוש ברוך הוא בלב, אז אנחנו עדיין לא בתוך הקדושה. אנחנו לא בחוץ. זה נקרא שאנחנו בחיצוניות הקדושה ולא בפנימיות הקדושה. ובחיצוניות, היצר הרע ברגע אחד יכול להעיף את הבן אדם. למה הוא ייתן לו איזה אור בלב ממקום אחר, מאיזה פרוז'קטור אחד שנמצא ברחוב, ונותן לו אור כזה בלב, וברגע אחד אדם יוצא החוצה. כי האדם היהודי חייב להרגיש בלב את הדברים. אז השורש שלנו זה מוח ולב. אבל הבעיה הכי גדולה, הבעיה החיובית הכי גדולה, שאנחנו אנשי לב. אנחנו חייבים להרגיש, מה שאנחנו עושים, אנחנו חייבים להרגיש את זה בלב. אם אנחנו לא מרגישים את זה מאיר לנו בלב, אז ברגע אחד, אם אדם לא מרגיש קרירות, והתורה והמצוות בלב, הוא לא מרגיש חיות, הוא לא מרגיש את האהבה, אז ברגע אחד יבוא היצר הרע ויתן לו איזה חום, ייתן לו איזה מאיזשהו כיוון אחר, הרגשה של התעוררות בלב, והאדם אפילו לא ישים לב, ברגע אחד הולך לשם, הולך למקום הזה. מדוע? כי אנחנו זקוקים מצד הבריאה שלנו, איך שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, אנחנו זקוקים להרגיש את הדברים בלב. ויש, לכן היצר הרע, מה הוא עושה? אז הרבן אומר את זה בהמשך הסיפורי מעשיות. הוא עושה מסכים בין המוח ללב, שהאדם לא ירגיש את הקשר עם הקדוש ברוך הוא בלב. והתורה של הצדיק, כל הדרך של הצדיק, זה
זה לא רק לחזק אותנו בתורה ומצוות, אלא מה שנמצא בתורת הצדיק, יותר ממה שאין אצל צדיקים אחרים, אלא אם כן זה בחינת יחידי הדורות, שעוסקים בתיקון נשמת ישראל, שהוא מחבר, הוא יכול לפקוע את המסכים שיש בינינו בין המוח ללב. רבנו אומר, בהמשך הסיפור, אז רבנו מספר שהיה זוג ציפורים, זכר ונקבה, וזה רק זוג אחד בעולם, ואין להם בן זוג אחר. לזכר אין בת זוג אחר, לנקבה אין בן זוג אחר, והם נאבדו זה לזה. וכמובן שכל הצער שלהם וכל הגעגועים שלהם זה להתחבר ביחד. אבל הם איבדו את הדרך, אז רבנו אומר שהם קבעו לעצמם, הזכר בנה כן, הנקבה בנתה כן, במרחק של 1,000 פרסאות ביניהם, וכל לילה הם בוכים, מרוב הגעגועים הם בוכים, ואף אחד לא יכול לסבול את הבכיות שלהם. יש כמה וכמה פירושים לדבר הזה. אחד הפירושים זה שהזכר זה המוח והנקבה זה הלב, ויש 1,000 פרסאות, 1,000 מסכים, פרסה זה מסך, כל, בקבלה פרסה זה מסך. יש 1,000 מסכים בין המוח ללב. אז הבן אומר שהרבה ניסו לדעת את הסוד הזה, את הסוד של הצער, של הציפורים, ולא לא רק שלא יוכלו לייחד את הציפורים, לחבר אותם ולקשר אותם, אלא גם נפלו בצער הזה. כי זה צער כזה גדול שבאו לאנשים גדולים במעלה, באו לעסוק בסוגיית הציפורים, איך פותרים את הבעיה הזאת, אז הבן אומר שהם בעצמם, אלה שבאו לעזור, הם בעצמם נפלו לתוך הצער הזה והתחילו להיעלל כמו הציפורים. עד שבא הקפצן ולימד אותם את הסוד איך מחברים את הסיפורים האלה. אז אומר הבנו דבר נורא מאוד. הפירוד הזה בין הזכר לנקבה זה הגלות האחרונה. זה גלות הנפש. זה בוודאי שזה מרמז על גלות, על פירוד עליון מאוד, קודש הבריך ובשכינתה, אצלנו, בתוכנו, זה הפירוד בין המוח ללב. וזה גורם לכל הצער של האדם היהודי. הצער של האדם היהודי זה שהוא יודע כל כך הרבה דברים, הוא יודע, אין עוד מלבדו. יש אנשים בדור שלנו, אנשי אמת, שיכולים לכתוב ספרים, למסור שיחות, לחזק את כל העולם, שהקדוש ברוך הוא זה אמת והתורה זה אמת, הבעיה שהם בעצמם אומרים, אבל אני לא מרגיש שזה בלב. אני בא להתפלל, אני לא מרגיש קשר עם הקדוש ברוך הוא, אני לא מתחבר איתו. וזה אחד התיקונים, זה הגלות האחרונה הזה, שקשה מאוד לחבר בין המוח ללב. זה הזכר והנקבה לא הלכו לאיבוד זה מזה. אז הבן אומר דבר נורא מאוד. הבן אומר שהיו אנשים גדולים במעלה שהלכו לפתור את הבעיה הזאת. כי היה עצב גדול מאוד, היה צער מאוד גדול בגלל המצב הזה, באו לפתור. אז הבן אומר שמגודל הצער, האנשים הגדולים בעצמם נפלו לתוך הצער הזה. לא שהם לא יכלו לפתור את זה, הם גם לא יצאו בעצמם, הם בעצמם לא יצאו מזה בשלום, אלא הם נפלו לתוך הצער הזה. עכשיו שצריך לבוא לעזור לאנשים, צריך לעזור גם להם. עד שבא הקפצן עם הצוואר העקום שידע איך לפתור את הדבר הזה. אז הבנו אומר, מי זה האנשים האלה שבאו לנסות לפתור את זה? אז אומר הבנו דבר נורא מאוד. הוא אומר אפילו צדיקים אמיתיים, אנשים גדולים באמת, שבאו, רצו לבוא לדור הזה, לדור של האלף פרסאות, של כל המסכים האלה, ולעזור לתיקון הנשמות בדור האחרון, שזה החיבור, הם לא רק שהם לא יכולו לעזור לנשמות, הם בעצמם נפלו לתוך הפירוד הזה. בגלל גודל ההסתרת פנים שיש בדור הזה. וזה מה שהתנאים אמרו, ייתי ולא אחמינה. יבוא משיח שאני לא יהיה בניסיונות. הם ראו את זה. באורך הקודש הם ראו מה הולך להיות בדורות האחרונים. את הפירוד הנורא בין הציפורים, בין המוח ללב, בין קודש הבריך ובשכינתה. אז הם אמרו, אנחנו לא רוצים לבוא לבירורים האלה. שבא הקפצן, שזה סוד הצדיק האמת, והוא ידע איך לחבר את הזכר והנקבה. הקפצן. מי זה הקפצן? הקפצנים, כמו שאמרנו, זה הצדיקים יחידי דורות, שזה הרבנו הקדוש, הבעל שם טוב, וצדיקים מהבחינה הזאת, שיכלו לרדת אל הדור הזה, ירדו לרדת לדור העיפתא דמשיחא, ולתת לנו, להכין לנו במאפייה שלהם לחם כזה, להמשיך לנו כזה דעת, כאלה עצות שיעזרו לנו לחבר את המוח והלב. זה נקרא ייחוד הציפורים. אבל זה רק הלחם של הבטלר, זה רק הלחם של הקפצנים יכולים לעשות כאלה תיקונים. ויש בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה. מדוע? כי רבי נתן אומר שהיצרה מאוד יכולה לתות את האדם. יכול להיות שהאדם הוא מוסיף לו קצת, היצרה עוזר קצת, האדם יש קצת חיות, נדמה לאדם שהוא כבר הולך בדרך הזאת.
אבל הדרך הזאת זה עניין אחר לגמרי. זה עניין אחר לגמרי, ואף אדם לא יודע את זה חוץ מצדיקי האמת. חוץ מצדיקים ששברו את גופם לגמרי, רק הם יודעים את הדרך הזאת. ולכן, באים השבעה קפצנים ונתנו להם את הלחם, והם התחילו לאכול מהלחם של הצדיק, ואז הם גודלים, כי האדם גודל. האדם הזה גודל, הוא גודל בדעת, בקדושה, ברוחניות. זה לא התיקון השלם, עד התיקון השלם צריך עוד לעבור הרבה דברים. אבל כבר האדם מתחיל לגדול, ואז הבן והבת, אחרי שעברו שבעה קפצנים, שזה כלליות ההמשכות שהם יכלו לקבל בתוך היער, בתוך הדינים, והתחילו ללכת ליישוב. עד שבאו לאיזה דרך, והלכו על אותו הדרך. עד שבאו לאיזה כפר. ונכנסו אלו הבנים, הבן והבת, שעכשיו הם יצאו מהיער, נכנסו באיזה בית. והיו מרחמים עליהם ונתנו להם לחם. וחזרו ונכנסו באיזה בית ונתנו להם גם כן. והיו מחזרים על הפתחים וראו שזה טוב לפניהם. ועשו ביניהם שיהיו תמיד ביחד. ועשו להם שקים גדולים והיו מחזרים על הפתחים והלכו על כל הסמכות, על סעודת ברית מילה ועל חתונות, כל פעם לקבל, לקחת אוכל ממקום אחר. והיו מחזרים על הפתחים. ואחר כך ישבו עם הקפצנים, כדרך שיושבים שם, היה להם הצטבעות, כיסאות קטנות נמוכות מיוחדות, עם צלחות, שהיו מקשקשים בצלחות, היו עושים רעש עם הצלחות כדי שיתנו להם כסף. הצלחות האלה היו שפים בהם כסף. עד שהיו אלו הבנים, הבן והבת, מפורסמים אצל הקפצנים, כי כולם הכירו אותם וידעו, מהם, ידעו שאלו הבנים, אלו שנעבדו ביער. ופעם אחת היה יריד גדול באיזה עיר גדולה, והלכו לשם הקפצנים. ואלו הבנים הלכו גם כן לשם. הוא בא על דעת הקפצנים שישטחו את שני הילדים. כבר לא ילדים, כבר גדלו, שיעשו חתונה. ותכף שדיברו מזה, הוטב הדבר מאוד בעיני כולם. וגמרו השידוך. אבל איך עושים להם חתונה ונתייעצו באשר שביום פלוני, יש סעודה של יום הולדת של המלך, ילכו לשם כל הקפצנים ויבקשו לעצמם שם בשר ולחם ויספו עוד קצת ומזה יעשו את הסעודה לחתונה. והלכו וחפרו בור גדול שיהיה מחזיק 100 אנשים, כיסו אותו עם קנים, אפר וזבל ונכנסו לשם כולם ועשו שם חתונה לאלו הבנים, לבן והבת. והכניסו אותם לחופה והיו שם שמחים מאוד מאוד וגם החתן והכלה היו שמחים מאוד. מכאן ואילך מתחילה החתונה. החתונה זה החתונה הקדושה, זה החתונה שכולנו מחכים. החתונה שנזכה לאיחוד, לאיחוד העליון, ואז יתגלו כל התורות וכל הסיפורי מעשיות, ותורה עתיקה סתימה תתגלה, כי בחתונה, כל הסיפורים בתוך החתונה, זה מהמשך אנחנו נראה, בחתונה הזאת כל אחד מהקפצנים בא ומספר את הסיפור שלו. ורבנו גילה שהסיפורים של הקפצנים שמסופרים בחתונה זה כולל את כל הליקוטי מוהר"ן וכל הסיפורי מעשיות וכל השיחות והתורות שרבנו אמר, הכל כלולים בתוך הסיפורים של הקפצנים. אבל עכשיו נחזור ונתחיל לראות את כל מה שרבנו אומר כאן. רבנו אומר שפעם אחת, אחרי שבא אליהם הקפצן השביעי, התחילו ללכת למקום מישהו, יצאו מהיער. זה עכשיו נקרא בכלליות שלב ב', שהבן והבת גדלו ואז הם מתחילים דרך חדשה בתיקון. כי כל פעם אדם עולה ממקום למקום ומשתנה ואז מתחילים דרכים חדשות בתיקון של האדם. אז קודם כל, דבר ראשון יצאו מהיער. כמו שאמרנו, היער זה הדינים, זה פר דינים, זה צמצומים מאוד קשים, זה ניסיונות, זה הסתרת פנים. אז תמיד שעוברים את זה, אדם צריך לדעת, יש פסוק, בספר איוב קצם לחושך. רבנו הרבה פעמים מחזק אותנו בתוך היער, בתוך הדינים, בתוך הצמצומים. אבל עם כל זה אנחנו תמיד צריכים גם לזכור. החושך והסתרת פנים, הקשה שאדם עובר, זה לא לנצח רב השם. הרי השם לא רב איתנו לעולם. יש זמן שזה עובר. זה עובר. לא נגמר התיקון. לא שאדם עכשיו כבר, הוא כבר זה, הוא מלאך והוא גמר את התיקון שלו. אבל האופי של היער, הקשיים והסתרות הפנים הקשות, זה הפסוק בספר איוב, קצם לחושך. עכשיו מתחילים דרך חדשה. וזה מה שרבנו אומר. אחרי שהם עברו את כל הזמנים האלה ביער, והצדיקים נתנו להם כל פעם לחם לאכול, זה הדעת,
לאט לאט הם יכולים עכשיו לצאת, עכשיו הם יכולים לצאת מהיער. והלכו למקום מישהו. זה מדרגה חדשה וזה דרך חדשה. ומהי הדרך הזאת? רבנו אומר שהם הלכו לכפר, הלכו למקום מישהו, לא היה להם מה לאכול. אז הם הלכו לאיזה בית, ביקשו לחם, נתנו להם, ריחמו עליהם ונתנו להם לחם. ואז הם אחרי זה הלכו לבית אחר וגם כן קיבלו לחם. הוטב ביניהם הדרך הזאת. הם החליטו, שתי החלטות הם החליטו. הבן והבת החליטו. אנחנו תמיד נהיה ביחד, לא ניפרד, ודבר שני, אנחנו קפצנים. זה המהות שלנו. זה שהם השיגו את שתי ההשגות האלה, זה מה שרבנו אומר, זה היציאה מהיער. ובשתי הנקודות האלה רבנו מרמז על כל הנקודה של היציאה מן היער. דבר ראשון, רבנו אומר, צריך להיות קפצן. הדעת האמיתית, שממנה מתחיל כל התיקון של האדם זה, שהאדם זוכה להיות קפצן בעולם הזה. מה זה הקפצן? יש את שבעת הקפצנים, זה הצדיקים שעושים בתיקון נשמות ישראל. מה הם רוצים? מה הקפצנים? לאן הם רוצים להביא אותנו? הצדיק לאן רוצה אותנו? הוא רוצה להכניס אותנו לחבורות של קפצנים. הוא רוצה שגם אנחנו נהיה קפצנים. מה הכוונה? זה נקודה מאוד עמוקה. מה רבנו מתכוון? שרבנו אומר, נשמות ישראל צריכות להיות קפצנים בעולם. זה הדרך בעולם הזה. נתבונן מה זה הקפצן. קפצן זה אדם שאין לו ממון למה שהוא צריך. והרבה פעמים, זה מציאות קיימת, אדם אין לו ממון, אבל יש לו אחריות, יש לו אישה, יש לו ילדים, הוא צריך להביא להם אוכל. ויש מצבים, אנחנו מכירים את המצבים האלה, שבשעת הצהריים, בשתיים בצהריים, הוא לא יודע מאיפה הוא יביא אוכל לילדים שלו בשש בערב, לאשתו ולילדים. יש כאלה מצבים. אדם שנמצא במצב הזה, מה הוא יעשה? הוא יהפוך את הכל, יעשה הכל כדי ללכת להביא כסף, כדי שיוכל לקנות אוכל לילדים שלו, לאשתו ולילדים שלו. ואז, אם אין לו שום אמצעי אחר, אז הוא ילך לבקש. כשאדם בא לבקש במצב הזה, מה ההרגשה שלו? מה האדם כזה? הוא מרגיש שהוא כל כך זקוק עכשיו לממון, שזה כמעט בגדר של פיקוח נפש. הוא אומר, מה, אין לחם בבית. היום זה פחות מצוי, זה גם קיים, פחות מצוי. אבל לפני כמה דורות, זה היו דברים שבהווה. לא היה כזה תעשיית מזון וכזה שפע. אז זה כפשוטו. אדם היה שעתיים, שלוש לפני הסעודה, הוא לא יודע מאיפה יביא את הסעודה, הוא הולך לקבץ נדבות. ההשתוקקות הפנימית שלו, ההרגשה שלו, של הצורך הפנימי של הקפצן במצב הזה, שהוא צריך שמישהו יעזור לו, היא עצומה ונוראית. שהקדוש ברוך הוא לא יעמיד אותנו במצבים האלה, אבל זה תחושה של, שהוא צריך את זה, אם לא הוא מת חלילה. ולא רק על עצמו, יש לו גם אחרים שתלויים בו במציאות הזה. ואז אם מישהו בא ונותן לו עכשיו כסף, הרבה כסף, לא הרבה כסף, לא יודע, כשאמרנו הרבה כסף, התכוונו גם לסעודה בערב וגם למחר בבוקר. זה נקרא הרבה כסף. נתן לו 200 שקל, שהוא מרגיש שנפתח לו שפע מאוד גדול. זה הקפצן. הגמרא אומרת, הוא תאב לממון. אביון זה מלשון תאב, מלשון תאווה. שהוא תאב שיתנו לו ממון, מרוב ההרגשה, מרוב הצער שיש לו מהחסרון ממון. זה הקפצן בגשמיות, בעולם שלנו. רבנו אומר, לכל דבר יש שורש. לכל מושג בעולם יש שורש. יש קפצן ברוחניות. מה זה הקפצן ברוחניות? קפצן ברוחניות, שכמו שמי שאין לו ממון מרגיש כמה שהוא צריך, את החסדים שיתנו לו, כך זה נשמות ישראל, התחלת התיקון, היסוד של התיקון שלהם, שיהיה להם כזה חיבור עם הקדוש ברוך הוא, שהם ירגישו שהם קפצנים ואביונים אצל הקדוש ברוך הוא. הם חייבים שהקדוש ברוך הוא ייתן להם חיות. זה בכל רגע ורגע, כי כל מציאות הזה, העולם הזה זה מציאות של חסרונות. גם שהקדוש ברוך הוא נותן באמת חיות, נותן התעוררות, נותן איזשהו ממלא את הלב של האדם, זה ממש כמו במזון. כמו שהאדם עכשיו אוכל סעודה טובה, אבל עוד כמה שעות הוא יהיה רעב, כך זה גם ברוחניות. הקדוש ברוך הוא נותן שפע לאדם, אבל עוד כמה שעות הוא שוב פעם יבוא למצב של ההרגשה של החסרון. ואז רבנו אומר, זה היסוד. רבנו אומר, אנחנו צריכים לדעת עד כמה אנחנו חייבים להיות קפצנים אצל הקדוש ברוך הוא, בתפילות ובקשות, תחיה אותם. אל תעזוב אותנו. תן לנו חיות, תן לנו שמחה, תן לנו את הכוח להחזיק מעמד בכל המלחמות, שעם היצר הרע, ולהתחזק. וזה מה שרבנו אומר, קבעו בדעתם להיות קפצנים ולחזר על הפתחים. מה זה לחזר על הפתחים? הלכו לבית הזה, לבית הזה. מה זה הבתים שהם הולכים? הבתים זה שמואל הנביא,
פעם אחד נוסעים לרבי שמעון בר יוחאי, נסעו לקבר רחל, למערת המכפלה, לכותל המערבי, נסעו לרבנו. זה הפתחים שמבקשים. לפעמים הולכים לשדות, לחצות, כל אלה, כל זה נקרא הפתחים שהבתים, הבתים והפתחים שמחזרים, הם היו מחזרים על הפתחים, הם היו מחזרים על קברות צדיקים, על השדות, על, על, על היערות, על החצות, על הכותל המערבי. מה הכוונה? יש שערים, הבן אומר יש שערים בתפילה, יש שערים, כל נשמה יש לה את החיבור שלה, יש כאלה שהחיבור שלהם זה יהיה דווקא בשדה בחצות לילה, יש כאלה שההתעוררות הגדולה שלהם תהיה דווקא בקברות צדיקים, כל אחד, יש כאלה שבחדר שלהם יקחו את התהילים, את הליקוטי תפילות, יכולים להגיע לביטול, לביטול כל העולם הזה. אין בזה, אין בזה חוקים קבועים. למה? מכיוון של זה, זה המושג שנקרא שערים בתפילה. לכל אדם יש את הפתחים שלו, את הכניסות שלו, איך הוא נכנס לחיבור עם הקדוש ברוך הוא. ואדם צריך לראות לאט, ללמוד להכיר. ללמוד, מה מחבר אותי עם הקדוש ברוך הוא? לכן הם קבעו בדעתם להיות מחזרים על הפתחים. מה הבן והבת אמרו? הם קבעו כל לילה, כל לילה, אמרו, יום ראשון ניסע לשמואל הנביא, אחר כך יום שני ניסע לשמעון הצדיק, יום שלישי נסענו קרוב, ניסע לרבי שמעון בר יוחאי, אחר כך ליוסף. כל זה נקרא מחזרים על הפתחים. אבל השורש של הדבר זה, השורש של הדבר זה, שהאדם מכיר, שהאדם מכיר ומשיג, שאם הקדוש ברוך הוא לא מחיה אותי, הקדוש ברוך הוא לא נותן לי עכשיו חיות, ואני חייב להתחנן על החיות הזאת, אני חייב לבקש ממנו את החיות, והוא רחום מכפר עוון. אני ברגע אחד, ברגע אחד יכול לעוף מכל המדרגות. או לא לעוף מכל המדרגות, אני יכול להיות בכזה מצב של חסרון, אין לי חיות, אין לי כוח לעשות שום דבר. אני חייב, בעולם הזה, אנחנו חייבים כל הזמן, בבקשות, בתחינות, בתפילות, בצעקות לקדוש ברוך הוא, להמשיך כל הזמן את החיות. כי כל הזמן החיות נחסרת, היא כל הזמן נעדרת, זה נקרא החלל הפנוי. עכשיו הבן אדם צעק מעומק הלב, זכה, נפתח לו בתפילה, ברוך השם קיבל חיות, הוא מסתובב כמה שעות עם אור, אבל אל תתבלבל, תדע לך, זה כמה שעות. עוד כמה שעות, זה מה שאומרים, אשר בדברו מעריב ערבים, פתאום בערב, פתאום כל החסרונות מתחילים להתחדש, למה? הקדוש ברוך הוא אומר, לך תנוח, לך תאכל משהו, תנוח קצת, תחזור לשדה לצעוק אליי עוד פעם. כל כך הקדוש ברוך הוא אוהב את התפילות שלנו, אז כל הזמן הוא מביא אותנו בחזרה לחלל הפנוי, לחסרונות האלה, שהלב שלנו פנוי, פנוי, ואנחנו צריכים עוד פעם להתעורר ולצעוק. אז הבן אומר, הבן אומר זה, וזה יסוד מאוד גדול, לעולם זאת הדרך. בעולם הזה, זה תמיד הדרך. זה אומר רבי צדוק, שאצל דוד המלך זה היה חידוש מאוד גדול. דוד המלך אומר, אני ואביון. זאת אומרת, מה אני ואביון? אתה מלך ישראל, מה חסר לך? מה חסר? דוד המלך לא דיבר על, על ממון, דוד המלך דיבר על שבעת הקבצנים, על הסיפור הזה. הוא אמר, אני הבן והבת שהלכו לאיבוד ביער. כי אצל דוד המלך, אומר רבי צדוק, החידוש הגדול אצל דוד המלך היה, שזה היה נשמה כזאת, שכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא היה מביא אותה לחסרונות חדשים. היה מקבל, היה צועק, היה לצעקות, כל התהילים, זה הצעקות של דוד המלך, אז היה מקבל כמה שעות, היה מתמלא, ואחרי כמה שעות הוא היה מביא אותו בחריפות עצומה ונוראית בחזרה לחלל הפנוי. ודוד המלך עוד פעם מתחיל לצעוק ולפקוד לקדוש ברוך הוא, מחיה אותו ושוב פעם לוקח אותו. אומר רבי צדוק, כל ימי חייו של דוד המלך, דוד המלך רצו בשוב, כל הזמן עבר את המהלך הזה. ולמה? הקדוש ברוך הוא אמר לדוד המלך, כזאת נשמה יקרה, אני כל כך משתעשע, אני כל כך נהנה מהצעקות שלך, אני מבקש לך סליחה, אבל אני חייב להפיל אותך כל פעם מחדש, רק לשמוע את הצעקות שלך. אז זה הזוהר אומר, שזה העורב, שנוח שילח את העורב, אז הוא לא רצה לקבל את העורב בחזרה. נוח לא שילח את העורב, כמו היונה, לראות הקל והמים. נוח שילח את העורב, כי הוא לא רצה את העורב בתיבה. יש איזה סיבות, הוא לא רצה את העורב. אומר הזוהר הקדוש, שהעורב זה דוד המלך. אז בנוח, התיבה זה הקדושה. הקדושה כל הזמן הייתה זורקת את דוד המלך. כל הזמן הייתה זורקת. דוד המלך היה מסתובב סביב התיבה. על זה הוא אמר, טוב להסתופף בחצרות השם. מלדור בעלי רשע. מה זה להסתופף בחצרות השם? מה הכוונה? מה זה טוב להסתופף בחצרות השם? להסתופף זה לשון סף. דוד המלך אומר, הייתי בא לבית המדרש, הייתי בא לבית הכנסת, הצלחתי להגיע רק עד הסף. כל המניות היו לי, לא הייתי מצליח להיכנס פנימה. ואז היו זורקים אותי, אז הייתי חוזר לסף, זה העורב, שכל הזמן מגיע בחזרה אל הטבע, וכל פעם זורקים אותו משם. אז דוד המלך אומר,
תן לי את כל ההרמונות של הרשע, הכוונה לשבת בגשמיות העולם הזה, ביישוב הדעת, במנוחה, אמר, טוב לי כל המהלך הזה, שיזרקו אותי ואני אגיע לסף כל פעם בחזרה, כל זה טוב לי פי אין סוף מלדור בעולי רשע. הדרך הזאת, וזה מה שהבן והבת, קבעו בדעתם, שקבעו בדעתם שיהיו לעולם מחזרים על הפתחים. מחזרים על הפתחים, זה המדרגה שהם קנו ביער. מה הם קנו ביער? הם קנו ביער, קנו ביער את ההשגה, כלומר הבנה פנימית, נקבע בליבם שהעולם הזה זה להיות קפצן. אין יוצאים, אדם לא מפסיק להיות קפצן בעולם הזה. גם אם אתה תהיה הצדיק הכי גדול בדור, וגם אם הקדוש ברוך הוא יגלה לך שבעצם אתה הוא משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, ואתה צדיק האמת, זה לא משנה. האדם יכול להיות הכי פשוט, האדם הכי גדול, אבל כולנו צריכים להיות קפצנים. הדעת הזאת שכל פעם צריך להתחנן מחדש לקדוש ברוך הוא, תחיה אותי, תן לי את הכוח לעבור את היום בשלום, תתן לי את הכוח נגד היצרה, נגד הבלבולים, כל הזמן התפילה והצעקה מעומק הלב, זה לא משנה בין גדול וקטן. כל נשמות ישראל, בפרט בדור האחרון, חייבים לקבוע את זה בדעתם. זה ההבנה אחת. אבל באמת יש בזה עוד צד של ההבנה, להבין את זה קצת יותר בעומק הדברים. זה כתוב בספר פרי הארץ, שהיה גדול תלמידי המגיד ממזריץ', אז הוא הרבה לדבר על עוד נקודה, עוד הבנה במהות הקפצן. זה אותו מהלך, אבל קצת להבין את זה יותר בפנימיות. זה אומר פרי הארץ, אומר יסוד מאוד גדול, פרי הארץ. אומר בשעה שאדם הראשון חטא בחטא צדה טוב ורע, וכידוע, כל הנשמות עכשיו נפלו לקליפות. ואנחנו צריכים לחזור בחזרה לקדושה. כל אדם יהודי התרחק מחטא אדם הראשון, ואחר כך גם מחטאי הדורות, ועכשיו אנחנו צריכים לחזור בחזרה לגן עדן, לחזור בחזרה לכיסא הכבוד, לחיבור השלם עם הקדוש ברוך הוא. אז מסביר פרי הארץ שאחד הנקודות העמוקות של התוצאה של החטא, זה נקרא לתאווה ביקש נפרד. יש מושג שנקרא נפרד. היום נכנס בנו, בתוכנו, בנשמות, נכנס בחינת הרגשה שאנחנו נפרדים מהקדוש ברוך הוא. מה זה נפרדים מהקדוש ברוך הוא? מה הכוונה נפרדים מהקדוש ברוך הוא? הכוונה שנכנס כזה יצר הרע בכל הנשמות, שאני יכול להסתדר. אל תדאגו, תסמכו עליי. ככל שאדם יותר רחוק מהאמת, יותר רחוק מהקדושה, הוא יותר מרגיש אם אני פה, הכל בסדר. בפרט אם קצת יש לו ממון, הוא קצת מוכשר, הוא קצת חכם, קצת יודע לדבר יפה, וגם יודע להרשים, אז הוא בטוח שהוא יכול לסדר את הכל. תשימו לב, אנשים שהם מאוד רחוקים מהדעת האמיתית, מהתורה, הם אנשים שמאוד מאוד בטוחים בעצמם. הם מדברים, אתה רואה שזה עניין של שעות, הם הולכים לפתור את כל הבעיה של ארץ ישראל. אם זה בכלכלה, אם זה ביטחון, זה ממש עניין של, רק תחכו. למה עד היום זה לא נפתר? כי עד היום לא נבחרתי. עוד לא הגעתי למקום הזה. עכשיו שהגעתי, יש להם תחושה, יש להם ממש תחושה של צדיק האמת. לפני כמה זמן, לפני כמה זמן הייתי באיזשהו מקום, היה שם מהדורת החדשות, אז מאוד עניין אותי לשמוע את החדשות. מאוד, מאוד חשוב לשמוע את החדשות. זה, לשמוע את מהדורת החדשות זה כמעט לשמוע שידור בחקה סגורה, באיזה מוסד. זה שיגעון גמור שם, ולא, מסכימים לי, אנחנו לא כועסים על אף אחד, הפוך, אנחנו מרחבים עליהם, שיחזרו בתשובה. מה שזה שידורים מכל הקוקייה שם. אולי אתה חתול מועמד לרשות חיוב. לא, זכויות החתולים. העיתונאי כאן כתב לא פלא שיש כאן רשעים חמורים. לא, בסך הכל הם טועים, אנחנו לא, חס ושלום, לא כועסים ולא לועגים להם, אנחנו מרחמים עליהם. רק מלפעמים אפשר קצת לחייך בזה שמסתכלים עליהם. בסך הכל הם מסכנים, הם שבועים. אבל מה שרואים שאדם הוא רחוק מאוד, איזה ביטחון עצמי יש לו. הוא ביטחון עצמי, בפרט שעכשיו בחרו בו, זה עניין, זה ממש עניין של ימים, רק תן לי קצת להתרגל פה על המקום, אני הולך לפתור את כל הבעיות. ככה תמיד הם מדברים, וכזה ביטחון.
הביטחון הזה, זה חטא אדם הראשון, זה תוצאה של חטא אדם הראשון. זה הנפרדות, שהאדם, זה הקלקול הכי גדול זה, שאדם מרגיש את עצמו יכול ומסוגל, וזה כל התושייה בידיים שלי, וזה... התיקון של זה, אנחנו צריכים לתקן את זה. זה התיקון של הנפרדות. מה זה התיקון של הנפרדות? אומר פרי הארץ דבר נורא מאוד. אומר שנתקן את זה בשלמות הנפרדות, כל אדם ואדם. הוא אומר, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, חייב לעבור, זה נקרא בלשון שלו, יראת היעדרו. ומה יראת, מה זה נקרא יראת היעדרו? שהקדוש ברוך הוא נעדר אצלו, נעדר בעין. שהקדוש ברוך הוא לא נמצא אצלו. ואז האדם נופל למקומות של הסתרת פנים מאוד מאוד חזקה וחריפה, והאדם מרגיש שהוא עכשיו בשול תחתיות ממש, או עוד כחוט השערה מהשול תחתיות, והוא צועק, הוא צועק מהעומק של השול תחתיות, הוא צועק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי, תעזור לי, והקדוש ברוך הוא עוזר לו, הוא עוזר לו, אומר פרי הארץ, וזה הוא לא עוזר לו להרבה זמן, עוד כמה שעות, לכל היותר אם אין לו הרבה כוחות, אז נותנים לו יומיים לנוח, ועוד ימיים יביאו אותו שוב פעם למקום הזה, ושוב פעם הוא יצעק מהמקום הזה. והמקום שאנחנו אומרים שול תחתיות, כל אדם, לכל אחד ואחד יש את הדרך שלו, אומר פרי הארץ. ואז, ואת פרי הארץ אומר בלשון הזאת, זה הלשון של פרי הארץ, זה פרשת שופטים וגם בפרשת קורח. אומר, וכל צדיק וצדיק, ללא יוצא מן הכלל, וכל צדיק וצדיק, צריך לעבור את יראת היעדרו, את הירידה הזאת, אלפים ורבבות פעמים, וכל פעם ופעם הוא יצעק מעומק עומק הלב מחדש לקדוש ברוך הוא, שיציל אותו מהמקום הזה, וכל זה למה? כל זה למה? אומר פרי הארץ, כי אחרת, בלי המעברים האלה, הוא בשום פנים ואופן לא יכול לתקן את הנפרדות שיש בתוך נשמות ישראל מחטא אדם הראשון. הנפרדות זה ההרגשה הזאת, אל תדאגו, הכל בסדר, אני פה, תסמכו עליי, שזה ביטחון של שקר, זה ביטחון מדומיין, של דמיון. למה זה ביטחון של דמיון? כי זה לא בחיבור עם הקדוש ברוך הוא. יכול להיות שאתה באמת יכול לעשות הרבה דברים, אבל אתה, כדי שבאמת תוכל לעשות הרבה דברים, אתה חייב להבין שאתה כלי של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא משפיע לך את הדברים האלה. ברגע שאדם אין לו את הדעת הזאת, אז הוא נפרד מהקדוש ברוך הוא, לתקן את הנפרדות. אומר פרי הארץ, אין דרך אחרת. פרי הארץ אומר, גם אם תתבודד, זה יעזור כן, זה ימתיק את הגלולה, זה ימתיק את הדרך. אבל הוא אומר, לא התורה לא תספיק לזה ולא התפילות, רק שאדם יעבור אלפים ורבבות של יראת היעדרו, שהוא יעבור את הסף, מה ש... כאיכות השערה, בינו ליפול לשול תחתיות, וכל פעם הוא יצעק מעומק הלב, חדש לקדוש ברוך הוא, אבא של השמיים תרחם עליי, אחרת והוא יכול לכפר עוון מה הולך להיות פה. אז זהו, אני לא יכול להחזיק מעמד. אומר פרי הארץ, אדם שעובר את זה כל כך הרבה פעמים, והוא אומר ככה, הלשון של פרי הארץ, ולכל צדיק בצדיק, אלפים ורבבות של מחשבות של הרחוב, זה הלשון שלו הרחוב, הוא אומר את הלשון של הרחוב, המחשבות של הרחוב עוברים בתוכו אלפים ורבבות פעמים בכל יום ויום. ומתוך זה הוא מגיע, הוא מגיע למצב כזה שהוא קונה בלב כזה אמיתות, זה הלשון גם כן, הוא קונה באמיתות הלב שהוא לא יכול לעשות שום דבר בכוחות עצמו. ואז כשאדם קונה את זה באמיתות הלב, שברור לו, אם הקדוש ברוך הוא לא יעזור לי, עכשיו אני יכול ללכת לשול תחתיות. עד הבא, אני יכול אפילו לקרוא לחברים שלי, אני יכול לעשות פה בלגן בתוך השול תחתיות. אני פעם זה, אני יודע איך להשפיע טוב, אני אעשה פה איזה מסיבה בתוך השול תחתיות. לא, הגעתי לשם, כי הקדוש ברוך הוא שמר עליי שאני לא אגיע לשם. ולולא הקדוש ברוך הוא היה עוזר לי, אז עבור הוא יכול מכפר עוון. ואז הוא אומר, ואז הוא קונה באמיתות הלב, שמה שיש לו זה מתנה, מתנת חינם שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אומר פרי הארץ, דבר נפלא מאוד. הוא אומר, ובזה אדם מתקן את הנפרדות מהקדוש ברוך הוא, שנכנס בתוך הנשמות מחטא אדם הראשון. יש פה את היהודי שעובר את כל המשברים האלה, זה צד אחד. מצד שני יש אדם שנבחר עכשיו להיות סגן ראש הממשלה, איזה שר, הוא מדבר עם כל משהו, זה לעומת זה עשה אלוקים. זה הביטחון של הדמיון, זה שיא הנפרדות, וזה הביטול של כל הנפרדות. זה ההתחברות. אז זה פרי הארץ מלמד אותנו את היסוד הזה, שאי אפשר בשום פנים ואופן לתקן את נקודת הנפרדות רק על ידי אלפים ורבבות בלי שיעור של ירידות לשול תחתיות, אבל לא להיכנס פנימה.
זה הכל יהיה מעבר, כחוט השערה על הסף, והצעקות הפנימיות. אז אומר פרי הארץ, ששני דברים האדם קונה במעברים האלה. במעברים האלה. בשלב מסוים, הקדוש ברוך הוא כבר לא מעביר אותו את זה. למה הקדוש ברוך הוא לא מעביר אותו את זה? מדוע? מכיוון שאדם כבר קנה בכזה פנימיות ואמיתות הלב, שגם עכשיו תחליט, תגיד לי, תשמע, פלוני בן פלוני שגר בחוב זה וזה, אתה מלך המשיח, אתה הנשמה שמחכים לה מששת ימי בראשית, זה אפילו לא כחוט השערה ירשים אותו, יזיז אותו, למה? כי הוא יודע, יכול להיות שאני, האדם שנבחר לפני בריאת העולם להיות המשיח, ואני יודע שכחוט השערה אני יכול גם להיות בשול תחתיות, אני יכול גם להיות משיח בצד השני, לעשות שם את ה... להיות המארגן הגדול של, של כל הסטרחה של העולם. כשהאדם יודע את זה באמיתות הלב, זה הלשון של פרי הארץ, אז באמת הקדוש ברוך עכשיו יכול להוציא אותו. יכול להוציא אותו, והוא אומר, הוא משפיע לו השפעות, ואפילו, ולרגע אחד הוא כבר לא, ולא יתבלבל. הוא יהיה, הוא יקבל את כל התורה כולה, והוא יהיה המנהיג הכי גדול, ויהיה בעל ההשגה הכי גדול, והוא יתקן את כל העולמות, ועם כל זה, לעולם לא יעזוב אותו, הנקודה הזאת, שכל רגע ורגע, אם הקדוש ברוך עוזב אותי, אני יכול ליפול לשאול תחתיות. זה מה שהבעל שם טוב אמר, וכתוב לזה בשבחי הבעל שם טוב, שהבעל שם טוב אמר את הדיבור הידוע, אמר יש צדיק ששומע תורה לא מפי מלאך, לא מפי שרף, אלא מפי הקדוש ברוך הוא, ובכל רגע ורגע הוא יודע שהוא יכול ליפול לשאול תחתיות ממש. זה מה שפרי הארץ אומר. זה, אומר פרי הארץ, דבר נפלא ועמוק. אומר פרי הארץ, וזה נקודת צדיק האמת. הפרי הארץ אומר, כמה האדם זוכה להיות באמת צדיק, כמה שאדם קנה את הנקודה הזאת. ואם אדם לומד את כל התורה, ושומר את כל התורה, ומלמד את כל התורה, והוא לא קנה את הנקודה הזאת, יש לו את כל התורה, רק את הנקודה הזאת הוא לא קנה. זה הכל. מה? נקודה אחת כזאת היא קטנה. בסך הכל את הנפרדות הזאת הוא לא בירר לגמרי. אומר פרי הארץ בלשון הזאת, האדם הזה, כל ההשגות שלו וכל התורה שלו, באה מדמיונותיו המגושמים, כי בעץ הדעת טוב ורע עדיין הוא כלול. וברגע אחד, לא, והוא אומר, ובהמשך הוא אומר, ואם הוא חושב, כך הוא אומר, ואם הוא חושב שהוא באמת קנה והשיג משהו, אז הוא יותר גורם מכל הרשעים שבדור. זה הלשון של פרי הארץ. אז התיקון הראשון, זה בעצם תיקון חטא אדם הראשון. שם נולד הנפרדות, וכנגד זה התיקון זה החיבור, זה לדעת, שעד כמה, אז באמיתות הלב, בהשגה פנימית, עד כמה אנחנו תלויים, עד כמה אנחנו זקוקים וקשורים לקדוש ברוך הוא. זה נקודה אחת. אבל אומר פרי הארץ, חידוש נפלא מאוד מאוד, אומר פרי הארץ, וזה שהאדם שקנה את זה, כך אומר, בלשון שלו, אומר, שאדם קנה את זה, רק הוא יכול באמת להשיג אהבת ישראל. אהבת ישראל, עד שאדם לא מתקן את הנפרדות שבתוכו, אין קנייה אמיתית. פנימית, עמוקה, בתוך הלב של אהבת ישראל. למה? מה הסיבה? זה, אומר, זה פרי הארץ אומר. אומר, כי אהבת ישראל פירוש הדבר, שהצדיק, שעכשיו הקדוש ברוך הוא משפיע לו את כל ההשפעות, ואומר לו, עלה אליי להר סיני, ואני אתן לך את כל התורה, אתה צדיק הדור, אתה תגלה את כל ההשגות, ברור לו, ב-100%, לא ב-99.99%, אלא בכל 100%, שאין שום חילוק בינו לבין מי שמסתובב פה ברחוב, והולך עכשיו... לאיזה פעם לקחת בירה, והוא עולה עכשיו להר סיני לקבל את כל התורה, והוא לא יותר טוב מהיהודי הכי גרוע שבדור מצד עצמו. אז רגע, אז למה הקדוש ברוך הוא קורא לך להר סיני ולא, ולמה הוא בינתיים נמצא בפאב? אז אומר הצדיק, אתה יודע, זה קושיה שאני לא יודע למה. תשאל אותי את כל, השילות, את כל הקושיות של התורה, כל הפשט, רמז, דרש, סוד, אני אגיד לך את כל ההשגות, את כל התורות. למה הקדוש ברוך הוא נתן לי את זה ולא, לא? אתה יודע, אני באמת אין לי תשובה על זה. זה אני לא יודע. גזירת הכתוב. אני לא יודע. אז אומר, אז אומר פרי הארץ, כשאדם יודע את זה, כשאדם יודע את זה באמיתות הלב, רק בדרך הזאת הוא מתחבר עם כל נשמות ישראל באהבה אמיתית. באמת? שהוא יודע שהוא לא טוב מאף אחד, אפילו לא כחוט השערה. אז הוא אומר שמה, ואצל הצדיקים האמיתיים זה נקנה, והדבר הזה נקנה בשלמות הלב, אין להם שום ספק בזה. זה לא שעכשיו יש איזה מיליונית אחוז, שאני זכיתי בגלל שאני יותר טוב מפלוני. לא, אני לא יותר טוב מפלוני. למה אני זכיתי? לא יודע. משיח יגיד לנו למה כל אחד, מה עבר על כל אחד, אז הוא יגיד גם למה זכיתי. אני לא מבין, אני רואה מהצד עצמי,
אני באמת, אני התעוררתי לחזור בתשובה, אני התעוררתי, פתאום קיבלתי כוחות ללכת ללמוד תורה, אז אדם מתבונן, באמת אם אדם מתבונן בתשובה, אתה רואה? מתנת חינם, זה מתנות חינם שאדם מקבל. ובזה אדם משיג את אהבת חינם. אז זה מה שרבנו אומר, זה המהות הפנימית של הקפצן. למה הקדוש ברוך הוא כל כך מעביר אותנו את החסרונות, חלל הפנוי, עירת היעדרו, שהוא כל כך הרבה פעמים נעדר אצלו הקדוש ברוך הוא, והוא מרגיש שהוא צריך לצעוק אליו מעומק עומק הלב, כי כל פעם האדם מבטל בכל מעבר כזה, בכל צעקה כזאת, אדם מבטל את הנפרדות שנולדה בנשמות מחטא אדם הראשון, ועל ידי זה הוא יותר מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. ואומר פרי הארץ, שנכון שיש הרבה דרכים, הרבה מדרגות, הרבה עניינים בקדושה שאנחנו צריכים לקנות, מידות טובות. אבל שורש כל המידות הטובות זה ביטול הנפרדות. כדי לקנות מידות טובות באמת, אדם חייב לבטל את נקודת הנפרדות. וזה הקפצה, זה הקפצנים. הקפצנים זה הדרך הזאת שצריך לעבור, לעבור כל כך הרבה פעמים את יראת היעדרו, את החושך הזה, את ההרגשה שאני, זהו, אני ברגע אחד אני בשול תחתיות ממש, לעבור את זה כל כך הרבה פעמים, והעיקר זה כל פעם לצעוק ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא עוד פעם, ועוד פעם, ולא להתייאש מזה. לכן רבנו צעק בכזה קול גדול, הוא אמר, והעיקר, העיקר לא, לא, לא להתייאש, לא להפסיק לצעוק לקדוש ברוך הוא. כי רבנו ראה שהנשמות הולכים לעבור את הדרך הזאת. כי זה נקרא הדרך של דוד המלך. הפנימיות של נשמע דוד המלך, כדי, דוד המלך זה המלכות, והמלכות זה שיא הביטול, לכן הוא היה צריך לעבור את זה כל כך הרבה פעמים כדי להגיע לשלמות הביטול. והרבנו הארי כותב שלפני הגאולה, כמעט כל הנשמות הן בחינת דוד המלך. זאת אומרת, זה ענפי, ענפי הנשמה של דוד המלך, לכן אנחנו עוברים את כל המעברים האלה. אז רבנו אומר שרבנו מוליך אותנו בדרך הזאת. אז זה מה שרבנו אומר פה, קודם כל זה להיות קפצן. זהו, אנחנו קפצנים. מראש כל דרגין, לצוף כל דרגין, אנחנו קפצנים. לא משנה, יבואו להגיד לך מחר, תשמע, אתה נבחרת להיות הרב של כל גוש דן, אתה המקובל האלוקי, אתה האדמור הגדול. אם זה גזירת הכתוב, זה גזירת הכתוב. אבל מה יהיה? אז מה יהיה אם בן אדם, אם בן אדם עכשיו באמת בחרו אותו להיות איזה תפקיד? אולי זה מת השם. יכול להיות שמת השם, אתה לא יכול להתנגד לזה. אז אני אספר לכם סיפור. לפני כמה חודשים, לא, קצת יותר, לפני שנתיים בערך, ניגש אל היהודי, הוא תלמיד חכם, גם יודע להסביר מאוד יפה, ואמר לי שבחרו בו להיות מגיד שיעור באיזה ישיבה מאוד, כולל, כל הדברים מאוד חשוב, הוא אומר שם שהוא בגמרא, בהלכה, הוא מחזק אותם אחר כך קצת ברבנו, אז הוא אומר, תראה, אני אוהב את זה, ואני גם מרגיש שאני חי את המקום הזה וזה מתאים לי, הוא אומר, אבל יש לי בעיה, הוא ברור השם, הוא הולך בדרך, מאוד הולך בדרך של רבנו. אז הוא אומר לי, תראה, התחלתי למסור שם שיעורים. בהתחלה קראו לי, שלושה אנשים קראו לי הרב. אחר כך זה התחיל להתרבות. ועוד, זה התחיל להתפשט. אחר כך בשלב ב' זה כבר עבר לכבוד הרב. הוא אומר, הכבוד, מה אני אעשה? הוא אמר לי, בעומק הלב, אני מפחד. אני מפחד שרבנו יוציא אותי מהקד של הבעל תפילה. עד היום, ראיתי איפה אני באמת מונח, פתאום עוד אחד בא ואומר לי הרב, עוד כבוד הרב, אז אני מתחיל לפחד שזה. אז אמרתי לו, אתה רוצה להישאר קרוב עם רבנו? אמר לי, מה השאלה? למה אני בא לדבר איתך? על זה אני בא לדבר איתך. אמרתי לו, אני מבטיח לך, אל תדאג. אני מבטיח לך, אתה צריך ללמד תורה, זה באמת המקום שלך, התפקיד שלך, אל תדאג. רבנו כבר הרבה דרכים לקדוש ברוך הוא ולצדיק האמת, הוא ישלח לך מישהו, כל פעם שתרים את הראש, ברגע אחד יורדו לך את הראש, אל תפחד. אחרי זה חודשיים הוא בא אליי, הוא אמר לי, אתה לא יודע, זה, הוא אומר, זה בדיוק ככה. הוא אומר, רק שלושה אנשים אומרים לי כבוד הרב, אחרי זה אני מקבל שלושה ביזיונות שבדיוק מורידים את כל כבוד הרב. אין כבוד, אין רב, בכל שיש פה איזה יהודי שיכול לנשום ברוב הביזיונות שאני מקבל. וזה, על זה חז"ל אמרו הרבה דרכים למקום. שאדם צריך לקבל ביזיונות שלא ידאג. רק תגיד, רק אני מקשר את עצמי, עם רבנו הקדוש, רבי נחמן, אם אתה מרגיש שזה כמה ימים, שלושה ימים רצוף, לא קיבלת ביזיונות, אז תצייר בדעתך, זה נקרא דמיון מודרך, תצייר בדעתך את הציון של רבנו, אל תפרט, תוך כמה שעות יגיע לך ביזיונות. כי אחרת אי אפשר לתקן את זה. לכן,
רבנו אומר לעולם להיות קפצנים, וקבעו בדעתם שילכו בדרך הזאת, הוטב ביניהם הדרך הזאת, להיות קפצנים, והלכו והצטרפו וישבו בין הקפצנים כדרך שיושבים שם עם הצלחות ועם שנותנים שם מאות. אז פה רבנו מרמז פה על עוד נקודה, עניין חשוב, צריך לראות, צריך לחפש את הקבוצה, היום העולם בנוי מקבוצות של קפצנים, צריך לחפש איזה קבוצה של קפצנים ופשוט להצטרף, להצטרף לקבוצה של קפצנים. החבורות של הקפצנים זה החבורות של חסידי ברסלב. יש ברוך השם בכל מקום, היום זה הולך ומתרבה, כי הדעת של להיות קפצן יורד לעולם, לכן נפתחים עוד מקומות של רבנו, וצריך פשוט לראות איזה כמה חברים, לשאול אותם, אתם רוצים להיות יחד איתי קפצנים, נלך עם, עם הכלים האלה, עם הצלחות, והצלחות זה הכלים שאדם עושה בתפילות בצעקות לקבל כסף, לקבל כיסופים ורצונות בתוכם. אז רבנו אומר שזו נקודה מאוד מאוד חשובה להיות בחבורות של קפצנים. מה זה מה שרבנו אמר לפני פטירתו? החזיקו עצמכם ביחד ותמשכו אותי אליכם. כי אחד מהיסודות הגדולים של תיקון העולם זה החיבור בין נשמות ישראל. לכן כל הזמן הקדוש ברוך הוא יסובב סיבות שאנחנו נהיה צריכים אחד את השני, נהיה תלויים אחד בשני. מדוע? מכיוון שיש שורש התורה, שורש הבריאה זה נקרא אמונת הייחוד. זה ייחוד השם. מה זה ייחוד השם? מה זה נקרא ייחוד השם? ייחוד השם שיתגלה בשלמות לעתיד לבוא, זה החיבור הפרטי והמיוחד של כל נשמה עם הקדוש ברוך הוא. זה התכלית. הקדוש ברוך הוא הכין לכל אחד כבר תענוגים לנצח נצחים. לכל יהודי, לכל נשמה הכין לו תענוגים לנצח נצחים. לכל אחד בדיוק את התענוגים הפרטיים והמיוחדים שלו, ובהם הנשמה של האדם תתייחד עם הקדוש ברוך הוא בייחוד נצחי, בייחוד לנצח נצחים. אז זה תיקון, זה שורש תיקון העולם, זה השורש הראשון של תיקון העולם. יש עוד שורש אחד לתיקון העולם, שהרבה דברים תלויים בו. תודה רבה. יש עוד שורש אחד לתיקון העולם, זה נקרא השורש השני של תיקון העולם, שזה לא מספיק שהאדם היהודי יגיע לאמונת הייחוד, שיהיה מחובר אך ורק עם הקדוש ברוך הוא. אלא יש פה עוד יסוד אחד, וזה החיבור גם בין נשמות ישראל בינם לבין עצמם. זה שתי בחינות. הבחינה העליונה ביותר זה באמת אמונת הייחוד. זה הקשר שאנחנו מאמינים שלכל יהודי יש את החיבור הפרטי והמיוחד שלו עם הקדוש ברוך הוא. אבל כלול, ויש בזה עוד בחינה מתחת לזה, שכל נשמות ישראל זה נשמה אחת. לגלות את אחדות, את האחדות שיש בנשמות ישראל. זה החיבור, זה אהבת ישראל, וכשהקדוש ברוך הוא יגלה את התמונה האמיתית שיפתחו לנו העיניים להבין את קומת העולמות, קומת האדם, כל הפנימיות של הבריאה, אז אנחנו נראה איך שכל יהודי צריך את כולם. הגדול ביותר, כמו שהקטן ביותר צריך את הגדול, ככה הגדול צריך את הקטן. וזה לכן לא, ככה אומר על לשם שמו בהחלמה, לכן אין קינה במעשה בראשית. זה כולם צריכים זה את זה. למה כולם צריכים זה את זה? התלמיד, הקטן, צריך את הגדול, שייתן לו שפע, ישפיע לו. הבן אומר, בחיי מוהר"ן כתוב, שגם לעתיד לבוא, כל הגילויים של כל הנשמות יהיו דרך הנשמה של המשיח. אז יש נשמות שהן יהיו הממשיכות, הן יהיו המגלות. אז התחתון תלוי בעליון. אז אומר על לשם שבו, והחלמה אומר יסוד מאוד גדול. הוא אומר, כשם שהתחתון תלוי בעליון, ולא יכול לקבל, הוא חייב לקבל את השפע, דרך העליון, אומר שהקדוש ברוך הוא מראה לעליון ראייה אמיתית, שגם העליון, כלומר הצדיק הגדול, תלוי באדם הקטן. למה? שהקדוש ברוך הוא אומר לה הצדיק, עד שהקטן לא יהיה מוכן לקבל ממך את השפע, אני גם לך לא נותן את השפע שלך. לכן, כשם שהקטן תלוי בגדול, הגדול תלוי בקטן. ולעתיד לבוא, שתתגלה לנו התמונה הזאת, אנחנו נראה איך כל אחד צריך את כולם. וכל זה למה זה חלק מהבריאה? כי השורש השני של תיקון העולם זה לגלות את אחדות נשמות ישראל זה עם זה. לגלות את הקשר הפנימי של כל נשמות ישראל, שכל אחד תלוי בשני. ואנחנו צריכים לדעת. עכשיו זה חידוש. אתה נוסע לרבי שמעון, נוסע ליוסף הצדיק, נוסע לרבנו, להגיד לרבנו, רבנו, אני, תעזור לי, תסייע לי, אבל עכשיו אני יודע, כדאי לך לקרב אותי אליך. למה? אתה תרוויח מזה גם כן. אתה תיתן לי, הקדוש ברוך הוא ייתן לך.
אז כדאי לך לשכנע את הצדיק שייתן לנו, כי זה משתלם לו. להזכיר לה, זה מסע ומתן. מסע ומתן. אז הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא והצדיקים אוהבים שעושים איתם מסע ומתן, מתפלפלים איתם. למה? כדאי להם לתת לנו ולהשפיע לנו. להגיד, לבוא לרבנו, אמרנו, תראה, אני רוצה את התיקון הנצחי. אני רוצה באמת להיות בהיכל שלך, הסתובבתי כבר בהרבה מקומות, בהרבה היכלות. אני רוצה להיות איתך, זהו, פה יושב... אז אחת שאלתי מבית השם, אותה אבקש, שיבתי בבית השם, יש כמה היכלות, אני רוצה להיות בהיכל שלך. אבל להזכיר את זה לרבנו, פשוט להזכיר לו את זה. תדע לך, משתלם לי עליך, לקרב אותי אליך. אם תקרב אותי אליך, הקדוש ברוך הוא ייתן לך על זה שפע מיוחד בגדול לזה שאני קיבלתי. על זה שאתה נתת לי, הוא ייתן לך. אז זה הסכם, זה ממש הסכם. אתה נותן לי, ובזכותי אתה מקבל. אנחנו נותנים ומקבלים. אז זה אומר הלש של שבוע והחלמה, שאין קינה במעשה בראשית לעתיד לבוא. אז יתגלה איך כל הנשמות נותנות זה לזה, קשורות, ויש אחדות. אם יהיה חסר נשמה אחת בכל העמה, אז כולם ירגישו את החסרון הזה. לכן הקדוש ברוך הוא מחכה שכולם יחזרו בתשובה. מכיוון שהשלמות זה הנקודה הזאת, ואז נכנסו לתוך בור גדול ועשו את החתונה. עכשיו רק נגיד קצת לסיום, ומכיוון שבדיוק יצא שדיברנו על נקודה של הערבות, אז אנחנו צריכים לדעת, אנחנו ערבים לכלל נשמות ישראל. גם כמו שרבנו אמר, אלה שנמצאים איתנו פה היום ואלה שלא נמצאים איתנו פה היום. ואנחנו מאוד, מאוד מבקשים לעזור ולהשתתף איתנו בהפצה, מכיוון שהיצר הרע עובד, אני יכול להגיד, שעות נוספות. ובעשה, יהיה לו כנראה מזכורת טובה, אני לא יודע ממי, מי ייתן לו מזכורת הזה. אנחנו מקווים שישחטו אותו. היום דיברתי עם איזה יהודי שהוא נמצא מאוד בעולם העשייה, בעולם העסקים. דיברנו קצת על זה. אז אמר לי, תדע לך, שלנהל מפעלים גדולים, לא מפעל, מפעלים גדולים, שמייצרים סחורות, מעבירים בכל העולם, הרבה יותר קל מאשר לעשות איזושהי הפצה פשוטה של רבנו. והסמך מם את כל החרבות, את כל הכלי נשק, הוא שולף כנגד זה. מדוע? מכיוון שיהודים הם שומע דיבור של רבנו, ספר או דיס, זה היצר הרע יודע שפשוט יכולים לשלוף אותו. בפעם אחת יכולים לשלוף אותו ממנו. אז היצר הרע יודע, זה ממש כפשוטו. צריך לדעת, זה היום, סיפרתי את זה שבוע שעבר, שזה ביקשו, וזה סיפור אמיתי, זה חסיד ברסלב, ביקשו ממנו להיות משגיח באחד הישיבות הכי חזקות בארץ. זה בש פלט. והוא אמר להם, אתם יודעים שאני ברסלבר? וזה, אז אמרו לא. אז אמרו לו, תהיה בסדר. אנחנו בכל אופן רוצים שתהיה משגיח, רק מה? אמר להם, אני לא יכול לא לדבר מרבי נחמן. אז אמרו לו, ככה אמרו לו. אמרו לו, תחכה קצת, אל תדבר ישר, תחכה קצת, ואחר כך תדבר לאט לאט, ככה, אל ת... אז הוא אמר לי, הוא סיפר לי, הוא אמר לי, שמעתי את זה, אז היה נשמע לי, זה אחד הישיבות הכי חזקות, זה שם, אין לה שום קשר לברסלב, לא חשודים בעניין של ברסלב. אז הוא הגיע לשם, הוא סיפר לי, הוא מאוד התלבט, הוא גם יש לו הופעה של ברסלב, הוא לא מסתיר את זה. אז הוא הגיע לשם, הוא אומר, ככה הוא ספר לי, הוא אומר, כמו דבורים שראו עכשיו פרחים, שיש שם עייני, אפשר לי לעשות דבש, הוא אומר, עטו עליי. והוא אומר, זה תלמידי חכמים עצומים, כולם עטו עליי. והם ביקשו רק דבר אחד, לא רצו עכשיו תורות, לא רצו עכשיו, רק תגיד לנו כמה דיבורים התחזקות מרבנו. ככה אמרו לו, רק תגיד כמה דיבורים התחזקות מרבי נחמן. אומר, אמרתי להם בתמימות, פשיטות, אמרתי להם איזה דיבור אחד משתפרות הנפש, משיבת נפש, שיחות הרם. זה אומר, זה מספיק להם. הם חזרו ללמוד לפני, אני דיברתי איתו לפני שבוע. עכשיו, שבועיים לפני זה אומר שראש הישיבה והמשגיח קראו לו, ואמרו לו, ככה אמרו לו. אמרו לו, תדע לך, שנים לא היה כזה חיות ושמחה בתוך הישיבה, כמו מאז שאתה הגעת. אז מאיפה זה בא? זה באמת מהפכה עולמית הדבר הזה, שהיה כזה דבר. מאיפה זה בא? העולם מונהג לגלות את רבנו. הקדוש ברוך הוא מנהיג את זה. ולגלות את רבנו, קודם כל זה הדיבורים של ההתחזקות, החיות, השמחה. אז אנחנו צריכים לדעת, הנשמות לא מחכות. אם הם יודעים, הם לא יודעים.
נתניה עושה ישיבת ממשלה, והוא מקווה שמישהו ייכנס לו איזה חסיד ברסלב, ויגיד לו איזה דיבור התחזקות, וילך. יצליח לעבור את כל השומרי ראש שלו, ויגיד לו עוד איזה דיבור, ויגיד לו משהו מהשתפקות הנפש, ביבי, תחזיק מעמד, אל תתייאש, אל תזה, תעשה 5 דקות התבודדות כל יום, תדליק ליר לצדיק, וזהו, ילך, לא צריך יותר. אז השמות לא צריכות, כרגע, בשלב שלא צריכות יותר. כמה דיבורים של התחזקות. אז תדעו לכם שבכל בית ובית, ובכל מקום, מחכים לדיבורים האלה של ההתחזקות של רבנו. אז אנחנו צריכים להיות, אנחנו צריכים להיות הרגליים של רבנו. אז שמעתי, שביום חמישי, כמדומני, אז מישהו ציפה לי שהוא דיבר עם הרב ברלן שליטה, אז הוא אמר שכל העבודה של חסידי ברסלב זה העבודה של חנוך. מה חנוך עשה? חנוך עשה מנהלים. אז הוא אמר, חנוך עשה מנהלים לשכינה, הוא עשה לנעליים. מה זה הנעליים האלה? כשיש נעליים, אדם יכול ללכת, בכל מיני דרכים. יחף, אדם לא יכול ללכת בדרכים שיש קוצים, חול, אדם לא יכול ללכת. אז הצדיקים עושים מנהלים לשכינה. מה זה מנהלים לשכינה? ככל שהם עושים לה יותר מנהלים, היא יותר יכולה ללכת בקוצים, היא יכולה ללכת, להגיע יותר לנשמות רחוקות. בלי המנהלים האלה, היא לא יכולה לרדת למקומות קשים, למקומות מתונפים. אנחנו צריכים לעשות מנהלים לשכינה. רבנו, כל העבודה של רבנו זה לעשות מנהלים לשכינה. איך עושים למנהלים? איך עושים להריים? אנחנו הולכים ומגלים את רבנו, מפיצים את רבנו, אז אנחנו ממשיכים לאותו מקום את האור של השכינה. זה נקרא, זה העבודה של חנוך, מתת. זה העבודה של כל תיקון העולמות, זה לעשות מנהלים לשכינה. זה כביכול לאפשר לה, זה לשון משל. זה לאפשר לה להגיע למקומות יותר רחוקים, יותר קשים. אז כשאנחנו מפיצים את הדעת של רבנו, אנחנו כפשוטו עושים מנהלים לשכינה. אנחנו נותנים לה אפשרות להתגלות בעוד מקומות, ובעוד מקומות. לכן כל מי שיכול, כל אחד לפי בחינתו, לקחת ספרים, לקחת דיסקים, או לעשות הוראת קבע, אני אומר לכם, כפשוטו זה הולך לה, זה הולך להפצה. והרבה פעמים אמרנו את זה, אבל כמו שהרבה פעמים אמרנו, אני רוצה להגיד, הרבה יותר פעמים היצר הרע אמר לנו, אתם לא תעשו את זה. כל יום ויום הוא מתחדש, ואת המניות שלו זה לעתיד לבוא, כנראה זה כתוב בסיפורי מעשיות, כל המניות של לגלות ולהפיץ את רבנו. אחרי כל מי שיכול להתחזק בזה, ברוך יהיה.